ערב טוב ומגניב להיות כאן במפגש הלפני האחרון של קבוצת הקריאה הקווירית לשנה הזו. We made it. אני רותם, אני בוגרת התוכנית ללימודי מגדר, כאן באוניברסיטה, תואר ראשון ושני. פמיניסטית וטבעונית, כפי שהפוסטר כבר סיפר. בחודשים האחרונים יצא לי להתעסק ככה עם הפנים לאקדמיה, במחשבה כיצד הזהויות שלי עשויות לתרום לאיזשהו גיבוש של פרויקט מחקרי שיושב עם עבודה יומיומית סלש מחקרית שמתרחשת מתוקף היותנו בעולם, עם איזשהו ארגז כלים ביקורתי, והמקום של הטבעונות קפץ כמעט ראשון. מה שיקרה היום בעצם, ככה טיפה יצא מדבר על זה לפני שכולן הגיעו, זה שאני עושה מין ארוחת טעימות שנוגעת בכמה אספקטים של המאבק הטבעוני, או המאבק לזכויות בעלי חיים, המאבק הפמיניסטי, או המאבק לזכויות האישה, המפגשים ביניהם, המתחים ביניהם, איזשהו רקע היסטורי, ומבט על המצב היום. יש עוד המון מה לומר, ואפשר להיכנס לעובי הקורה עוד יותר ממה שאני אעשה כאן, אבל קוצר הזמן גם של ההרצאה וגם של ההכנה שלי להרצאה מתח גבול חשוב. אז אוקיי, אז נתחיל, נכון? אוקיי, קצת היסטוריה על החיבור. אני אשתמש בכוונה בשפה הזאת בין המאבק לזכויות נשים לבין המאבק לזכויות בעלי חיים. ובעצם נתחיל עם קצת היסטוריה של התנועה לזכויות בעלי חיים. ב-1824 באנגליה מוקמת התנועה המאורגנת הראשונה למען זכויות בעלי חיים, בעלת השם הקליט The Society for the Prevention of Cruelty to Animals. בשנת 1840 התנועה מקבלת חסות רשמית מהמלכה ויקטוריה והופכת להיות The Royal Society for the Prevention of Cruelty to Animals. כן, ואז היא הופכה להיות RSPCA, שזה שם שהיא מוכרת בו עד היום. בשנת 1850, 50% מחברות וחברי הקבוצה היו נשים, בשנת 1900, 69%. אני חושבת שהמספרים האלה לא מובנים מאליהם, וכבר מדליקים איזושהי נורה של סקרנות, כשבשנת 1850, mind you, 50% מחברות הקבוצה הן נשים. זה שלב, רגע, להכניס כוכבית ולומר שמרבית ההרצאה תתמקד באנגליה ובארצות הברית. זה כמובן לא מה שקורה בכל העולם ביחס לזכויות בעלי חיים, למאבק פמיניסטי, אבל כן יש לנו יותר חומר עליו, הוא יותר מאורגן ומוכר, ולכן אני אתרכז בו. בשנת 1866 התנועה מגיעה גם לארצות הברית בעקבות קשרים בין הפעילים והפעילות השונות, ומוקמת The American Society for the Prevention of Cruelty to Animals. בהמשך לכך שדיברנו על מספרים גבוהים של נשים בתנועות לזכויות בעלי חיים, תנועות מאוד מוקדמות ובתקופה שבה נשים לא בהכרח נראו בכל אספקט חברתי, אני רוצה להציע אופציות, וכמובן שיש עוד, לשורשים אפשריים לחיבור בין נשים לבין המאבק לזכויות בעלי חיים. קודם כל, אנחנו בעצם מדברות על התקופה שאחרי המהפכה התעשייתית. יש לנו תהליכי תיעוס ואיור מאוד דרמטיים שתרמו משמעותית, אם לא הובילו, לחלוקה דיכוטומית של מרחב ציבורי ומרחב פרטי בקרב המעמד הבינוני והגבוה. נשים של המעמדות האלו, נשים לבנות מהמעמדות האלה, עוצבו כמצפן מוסרי של הבית, של הספירה הביתית, וכתורמות נדבניות לאלה שלא שפר עליהם מזלן, וביניהם בעלי חיים כבר בשלב הזה. ולהבדיל ולא להבדיל, איזשהו חיבור רדיקלי שעושות פעילות בין דיכוי נשים לדיכוי בעלי חיים, בעיקר בקרב פעילות נגד ניסויים בבעלי חיים, שזו איזושהי תנועה שיוצאת ממניעת האכזריות כבר בשלבים מוקדמים ובמהלך המאה ה-19. אז אותם מקורות אפשריים לפעולת נשים במאבק לזכויות בעלי חיים הם כאמור איזושהי תפיסה של האישה
הלבנה מהמעמד הבינני והגבוה, כשומר את הבית, כמצפן מוסרי, The Angel in the House, מכן שמכירות את השיר, את הפואמה שהייתה במאה ה-19, שבעצם התוותה איזה שהם קווים כלליים לנשיות טובה, טיפולית ומכילה, סבלנית, בעלת לב רך ואוהב. ולצד זאת, יש לנו את אותן פעילות רדיקליות, זוהי פרנסס פאוור קוב, שנולדה באירלנד, והפעילות שלה היא באופן כללי באזור של אנגליה, שהיא מזהה בצורה נחרצת בין דיכוי ואלימות של נשים, דיכוי ממסדי ודיכוי אישי, לבין דיכוי ואלימות שמופנים כלפי בעלי חיים. פרנסס קוב הדגישה במאבק שלה את הקשר בין הניסויים בבעלי חיים, היא הראשונה שמדברת עליו, ואנחנו מדברות על תקופה שבה מעבדות ראשונות לניסויים בבעלי חיים מתחילות להופיע. הסטטיסטיקה דיברה על בערך 300 מקרים של ניסויים בבעלי חיים בכל שנה אז, בתקופה הזו. ובזמן שיש כבר איזושהי פעילות כנגד אכזריות כלפי בעלי חיים, האספקט של הניסויים משוייך בצורה נמרצת להתקדמות מדעית, לקדמה, לנאורות ומשהו שהוא חשוב. הוא לא נעשה סתם, זה לא התעללות סתם, יש לנו פה איזושהי אג'נדה, ופרנסס קוב נותנת פה איזשהו קול אחר בתקופה שהוא עוד לא כל כך נשמע. ניסויים רפואיים על בעלי חיים קושרו על ידה ועל ידי פעילות ופעילים אחרות בהמשך לניסויים שבוצעו על אנשים עניות בבתי חולים יהודיים, charity hospitals, שבהן יכולת להגיע ולקבל טיפול בחינם, אבל לא הייתה לך שליטה במהו הטיפול הזה, ובמקרים רבים נעשו ניסויים על נשים עניות, women of color, people of color, שלא יכלו בעצם להתנגד לדבר, גם זה בשם איזושהי קדמה מדעית, בנרטיב מאוד דומה לזה של, שכלפי, של הניסויים של בעלי חיים. מה המשמעות של הנקודה שם? איפה? הפועלימות. תנועת הפועלים והפועלות, אותן נשים שהיו חלק מהתנועה, אני לא שמה סלש כדי לא לטעון לבינאריה בין השניים. לייצר איזשהו רצף שמציג גם את הפעילים וגם את הפעילות. גם בלי נקודה אפשר לעשות את זה, נכון. התייחסת האנשים עניות? אנשים עניות, כן. אנשים ונשים עניות, וגם הפועלימות, ויהיו עוד כאלה בהמשך, אז תודה ששאלת. בסוגריים כתבתי שפעילות זכויות בעלי חיים תויגו כהיסטריות, שנוטות לחשיבה לא רציונלית. פרנסס קוב הפצירה בהן, באותן פעילות, להימנע מגילוי רגשות בצורה יותר מדי, להימנע מביטוי רגשות כדי להימנע מהתיוג הזה, אבל אנחנו נראה שהוא יחזור ויצוף גם בהמשך. קרוליין אי ווייט היא פעילה אמריקאית שדרך הסיפור שלה ביקשתי להראות גם קצת את הפן האמריקאי, כמובן שהיו עוד סיפורים, עוד פעילות וכן הלאה. ב-1868, רגע, פה יש דף, סליחה. בשנת 1866, סליחה, הוקמה אגודה המקבילה שבארצות הברית לאותה עמותה להימנעות מהתאכזרות לבעלי חיים. קרוליין אי ווייט שומעת על הפעולה הזאת, מסתקרנת ומבקשת להקים עמותה דומה, אגודה דומה גם בפנסילבניה, שם היא חיה. היא לצד פעילות ופעילים אחרות הולכת ואוספת חתימות על עצומה שקוראת להקמת העמותה הזו, ושנתיים אחרי שקמה העמותה הראשונה בארצות הברית, קמה העמותה של פנסילבניה, PSPCA. אוקיי, ומה שקורה זה שכדי לקבל איזושהי לגיטימציה חברתית לפעולות שלהן, מבקשת האגודה של פנסילבניה לשלב כמה שיותר גברים בהתארגנות הזו. גברים ממלאים את תפקידי, כל תפקידי ההנהלה בעצם, ואנשים זוכות לכותרת מזכירות. ככה פועלת לה התנועה. אך במהלך השנה הראשונה, הגברים שהם חלק מהאגודה בעצם מגיעים פחות ופחות לפעילויות ולפגישות.
ומה שקורה הוא שקרוליין אי ווייט מבקשת, אחרי שנה בערך, מעלה איזושהי הצעה שהאגודה לא תפעל לרגולציה של ניסויים בבעלי חיים, אלא לביטולם. רבים מהגברים שלוקחים חלק באגודה הזאת הם אנשי רפואה ומדע, הם עוזבים בזעם את האגודה, והיא מתפצלת בעצם לאגודת נשים, לסניף נשים, שפועל לביטול הניסויים בבעלי חיים ולא לרגולציה שלהם. כזכור, את כל תפקידי ההנהלה מילאו גברים עד אותו שלב, ובעקבות הפיצוץ הזה נשים מאיישות בעצם תפקידי הנהלה בארגון. תחת הנהגתה של קרוליין אי ווייט, שקודם הייתה מזכירה והיום היא מנכ"לית האגודה, התרחשו מספר פעולות. הראשונה הייתה בעצם קבלת הסמכות לניהול האגם העירוני של פנסילבניה. מדוע? כי כך הן קיבלו לידיהן בעצם איזושהי סמכות גם על החיות המשוטטות בעיר. והן אוספות אותן ושמות אותן באיזשהו בית מחסה שמתגלגל בסופו של דבר להפוך להיות מקלט בעלי החיים הראשון בארצות הברית, the first animal shelter, כתוצאה מאותה סמכות על האגם בפנסילבניה. שאיזה חיות יש בו? הן אספו stray animals, לא היה פירוט, אבל אני מיד אדבר טיפה על עוד פרויקטים ספציפיים שהן עשו. הפרויקט השני היה קידום תכנים הומניים בבתי ספר, The Humane Movement, בעצם מתוך חיבור לפעולה כנגד התאכזרות לבעלי חיים. הן ביקשו להכניס תכנים הומניים לבתי הספר ויזמו תחרויות חיבורים לתלמידים והתלמידות בנושאים הומניים. הן פיזרו תחנות השקיה לסוסים ברחבי העיר, סוסים ששועבדו בעצם ועבדו בסקייל מאוד מאוד רחב באותה תקופה. אנחנו בשנות ה-60 וה-70 של המאה ה-19. והקימו חווה, רסט פארם, לסוסים תשושים ומבוגרים. אחרי שהם עבדו במשך יותר או פחות שנים ואיבדו לחלוטין... מה זה? פנסיון גיל הזהב. פנסיון גיל הזהב, כן. היום קצת מזכירו לה את חוות החופש שקיימות היום. כשאולי מעניין משהו שמחשבות שעלו לי בזמן שעבדתי על זה, שקראתי על זה, זה שמשהו במקלטים לבעלי חיים, בפעולות האלה עם השנים הפכו להיות, אני אומר, יש משהו אמביוולנטי כלפי הפעולות שלהם, הרבה פעמים אפשר לראות איזשהו שימוש במערכים האלה כדי להוציא כסף מתושבי העיר ופחות כדי למנוע התעללות, לעומת החוות שעד היום קיימות, שהן באמת פשוט אוספות בעלי חיים ולא משתפות פעולה עם רשות מוניציפלית ומקבלות כסף בסופו של דבר, אבל אין בי ביקורת על ה-PSPCA. אני חושבת שזה קונספט מטריף לראות שאלו באמת היו הפעולות שהן נקטו בהן באותה תקופה. זו אחת מתחנות ההשקיה שהוקמו בעיר, מימין ובשחור קרוליין ווייט, מעין ברזייה כזו ששימשה את סוסי העבודה. אוקיי. בעקבות מפגש בין קרוליין ווייט, שכבר דיברתי בקצרה על כך שבעצם ניסתה לכוון את האקטיביזם ל... ביטול הניסויים בבעלי חיים ולא רגולציה שלהן, היא בעצם מגיעה למחשבות האלה אחרי פגישה עם פרנסס קוב מאנגליה, שהקימה את האגודה הראשונה בשנת 75, האגודה הראשונה נגד ניסויים בבעלי חיים באנגליה, בשנת 1883, וכתוצאה מפעילות של אותו סניף נשים, מוקמת האגודה הראשונה בארצות הברית נגד ניסויים בבעלי חיים. וזה בקצרה מה שכבר דיברנו עליו, איזשהו פיצול מגדרי ואידיאולוגי, כתוצאה בעצם מהעבודה היותר רדיקלית של הסניף הנשי, שקראו לביטול ולא לרגולציה.
עכשיו, אם דיברנו קודם על, על שניים מהשורשים האפשריים למעורבות נשים באקטיביזם לזכויות בעלי חיים, מצד אחד Angel in the House, מצד שני איזושהי תפיסה רדיקלית שמחברת בין מאבקים, אז גם בתגובת החברה לאקטיביזם הזה אפשר לראות ביטוי של, של אותם קולות. שני ציטוטים שלצערי, גם בספר שממנו הוצאתי אותם, אין להם רפרנס מדויק, אבל הם מאותה התקופה, והופיעו בתקופות מאוחרות יותר בכתיבה על אותו אקטיביזם. תגובה אחת, "The heart of American womanhood has always been sympathetic for the lot of the unfortunate." כאמור, אותה Angel in the House, היא בעלת לב רחום וחומל, היא טיפולית ואימהית, ולכן הגיוני שהיא בעצם תפנה את האנרגיות שלה to the less fortunate שהם בעלי חיים, ובמובן הזה היא מקבלת איזושהי לגיטימציה חברתית לפעולה שלה, על אף שהיא אישה, שבהרבה מובנים נמצאת עכשיו בספירה הציבורית, שלא מיועדת לה, בוודאי שלא באותו הזמן. ותגובה נוספת היא ציטוט של מדען מהרווארד, מעבר לכך אין פרטים מזהים, תרגום שלי, נשים אלה בעלות הכוונות הטובות, הן לעתים כה קצרות רואי, ולעתים הן מפלות ברחמיהם, מגלות רחמים כלפי חיות נחותות, אך מסרבות לרחם על גברים, היסטריות וסנטימנטליות, שהן מסרבות להקשיב לעובדות. כמו שאמרנו, היו גברים שהיו פעילים למען זכויות בעלי חיים, אבל מבחינתם הם פעלו כנגד התאכזרות שאין לה משמעות וערך נוסף, לעומת ניסויים בבעלי חיים, לעומת תעשיית הבשר, שיש בה היגיון הישרדותי, ולכן אותן נשים היסטריות ורגשיות, עם ליבן הרחום, סופן להתאכזר לגברים המסכנים שנאלצים להתמודד עם חוסר היכולת שלהן, בעצם פשוט להקשיב לעובדות ולהבין איך הן צריכות לנהל את האקטיביזם שלהן. אוקיי, זו אנקדוטה, נחמדה אני חושבת. האישה פה היא שרלוט פרקינס גילמן, שב-1915 מפרסמת בטור חודשי במגזין בעריכתה רומן אוטופי שנקרא הרלנד, שמספר על אי מבודד ובו נשים נקבות בלבד, הרגש מתפרץ, הורגת מרבית הגברים, ובדרך אורח פלא אחת הנשים מתחילה ללדת, להתעבר וללדת חמש נשים נוספות, חמש בנות נוספות, וכל אחת מהן יולדת חמש בנות נוספות, וכך הן הופכות להיות חברה שמקיימת את עצמה. שלושה גברים נקלעים בטעות לאי הזה, ומגלים בעצם חברה שיד גבר לא נגעה בה כבר שנים רבות. הסיבה שאני מביאה את זה כאן, זה שהחברה הזו היא צמחונית. וכשהגברים מדברים עם הנשים ומספרים להן על העולם שממנו הם מגיעים, יש כל מיני דברים שאותן נשים לא מצליחות להבין. הן לא מצליחות להבין את מוסד הנישואים, הן לא מצליחות להבין את הכלב, והן לא מצליחות להבין למשל את חליבת הפרות. למה לשעבד בעלי חיים ולא פשוט לחיות עם הטבע? היא מפרסמת את זה כאמור ב-1915, וזה יוצא כספר רק ב-1979, כבר כמה וכמה שנים אחרי מותה, אבל זה איזשהו ביטוי לכל של נשים שמחברות בצורה מאוד מאוד עמוקה בין האופן שבו הן תופסות נשים ונשיות את מקומן בחברה לבין זכויות בעלי חיים, לבין בעלי חיים ומקומן בחברה. ממש בקצרה, ועם הרלנד נפרוץ המאה ה-20, אנחנו רואות שגם אחרי מלחמת העולם השנייה, כשמתחילות לקום דור חדש של תנועות למען בעלי חיים, אז ניתן לראות בהן נוכחות מרכזית של נשים. ובשנות ה-60, בשנות ה-70 בעצם נטבע המונח, אבל בשנות ה-60 מתחילה להתעצב איזושהי פילוסופיה פוליטית, האקו-פמיניזם, שמצביע על הקשר בין פמיניזם לצדק סביבתי, בין בת האדם או בין האדם לבין הטבע. האקו-פמיניסטיות מאמינות שדיכוי בעלי חיים ודיכוי נשים וקבוצות מוחלשות אחרות הוא בעל בסיס פטריארכלי משותף שמנתק בין הטבע לתרבות ופועל לכבוש ולשעבד נשים ובעלי חיים למטרותיו, כמו גם את הטבע עצמו.
חשוב לומר שבעשורים הראשונים של התנועה, רבות מחברותיה ואיזשהו קול שנשמע בצורה ככה חזקה, החזיקו בעמדות מאותניות שקשרו בין גופניות נקבית לנשיות מרפאת, כוחן של הנשים לרפא את העולן עם רחמן הקסום ושדיהן המזינים וכן הלאה. זה לא משהו שאי אפשר לשמוע בכלל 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 היום, בשורות האקו-פמיניזם ובכלל אצל אקטיביסטיות שמחברות בין הדברים, אבל היום האג'נדה האקו-פמיניסטית שמה דגש בעיקר על הצטלבות דיכויים, כשהן מסרבות בעצם להשאיר את בעלי החיים מחוץ למערך הזה. ובהמשך לכך אני אדבר מאוד בקצרה ובעזרת ויקיפדיה על מונח שנקרא סוגנות, שזוהי ההבדלה המוסרית והאפליה בין בעלי חיים על פי מינם הביולוגי שמשמשת הצדקה לניצול והרג בעלי חיים לשימוש האדם. יש שני ביטויים מרכזיים של הדבר. הראשון הוא הבחנה בין האדם ובין שאר בעלי החיים. ספיציפיזם. זו הבחנה שרואה למשל הריגת פרה או כל בעל חיים אחר פסולה בניגוד להריגת אדם. כמובן אם נדבר על קניבליזם אז ירעדו אמות הסיפים, אבל אכילת בשר בעלי חיים לא עושה את אותו האפקט. וביטוי נוסף של סוגנות הוא הבחנה בין בעלי חיים שונים, כמו הגישה שתומכת באכילת בשר בקר או מקבלת אותו כאיזשהו מובן מאליו, אבל שוללת אכילה של בשר כלב. יש כמעט כל שנה תמונות קורעות לב באמת מפסטיבלים בעולם שבהם, אני חושבת שבסין המרכזי, שבהם בוחרים כלבים שמיועדים בסופו של דבר לאכילה. זה מתפרסם במיינסטרים הישראלי, התגובות מזדעזעות, אבל זה לא מוביל אותנו לרוב לאיזשהו דיון בשאלה מדוע הם לא והם כן. ובחיבור נוסף לסוגנות שבעצם מבחינה בין בעלי חיים כאלו שיש להם חיים כאלו ואחרים, בין בני האדם, בנות האדם לבין בעלי החיים, זו איזושהי דיכוטומיה שאנחנו מכירות חזק מהתיאוריה והביקורת הפמיניסטית בין טבע לתרבות. הדיכוטומיה הזו שבעצם ממסגרת פילוסופיה מערבית בעיקר, מייצרת לנו מייצבת לנו עולם שבו אמנם אין תמיד חלוקה שחור לבנית לטבע ותרבות, אבל היא תמיד נוכחת. בכל הנוגע לנשים ולגברים, האישה נתפסת כקרובה יותר לטבע מאשר הגבר, והגבר נתפס לקרוב יותר לתרבות, וכמובן שבנושאנו חייתיות ניצבת בצד הטבעי של הדיכוטומיה הזו, בזמן שאנושיות משויכת לצד התרבותי. מה זאת אומרת? איזו? יחסים לגברים שצריכים להתנהג כמו איזה גורילה, והאישה צריכה להיות מטובלת. אנחנו נגיע לזה, כאילו מזווית אחרת, אם זה לא יספק, אנחנו נדבר על זה בדיון. נכון, זה נכון שגבריות וחייתיות הן גם מקושרות, וכמובן שאלו לא קטגוריות מספקות כדי להבין את הדיכוטומיה הזו. אישה לבנה היא לא אותו דבר כמו אישה שחורה בהקשר הזה, אישה שחורה היא תהיה הרבה יותר קשורה ומקושרת לטבע, וכך גם הגבר השחור, אבל בקווים כלליים, בתוך איזושהי הסתכלות שמקבלת הנחה שיש טבע ויש תרבות, ויכול להיות שיש קצת מאיתנו מזה, אבל אנחנו באיזושהי שאיפה עם הפנים אל התרבות בעצם. אוי, שיניתי את הסדר של המצגות וזה מבלבל אותי רגע. אוקיי, בסדר. בתוך החיבור הזה בין אישה לטבע ובין נשיות לטבעיות אפשר לראות ביטוי בכל מיני מרחבים, בכל מיני שדות. אחד השדות הוא כמובן השפה, שתורמת ומעצבת את המציאות בשלל נושאים. ממש על קצה המזלג, בשנת 1973 פרסמה אישה בשם רות טודסקו את המילון An Intelligent Women's Guide to Dirty Words,
היא כוללת שם מילים ומונחים בשפה האנגלית שמשקפים גישות סקסיסטיות כלפי נשים בחברה פטריארכלית, ומארגנת אותם לפי שימוש ורעיון כללי. היא מוצאת בנשים כחיות, או woman as animal, קטגוריה מרכזית בשפה הפטריארכלית, שסביבה בעצם אנחנו מייצרות את החיבור הזה ומחזקות את החיבור הזה. כמה דוגמאות מוכרות מהשפה האנגלית הן cow, you stupid cow, you fucking cow, פרה במשמעות המקורית שלה, או טיפשה. ביץ' וכלבה, שאין צורך להסביר, ושרו, הסוררת, אילוף הסוררת של שייקספיר, הוא בעצם חיה בשם חדף, וזוי השרו שלנו, כן, היא מאוד חמודה, השרו. הג, כמובן, ועוד ועוד ועוד. עוד זירה מרכזית שבה מתבצע... גם בעברית יש אותה. בעברית? אפילו בתנ"ך, אם יש... כשפרעה בא אליו מהילדות העבריות, כדי לדבר איתם על זה שהם לא אהבו את הבנים, הן אומרות לו, לא כנשים המצריות העבריות, כי חיות הנה. בטרם תבוא אליהם הם ילדת וילדים. וואלה. כן. פשוט כתוב. כן. באמת שאפשר למצוא את זה בתקופות שונות, בשפות שונות, וזו ככה איזושהי דוגמה מהמילון של אותה רות' והזדמנות להכיר את השרו, אבל חיבור שמוביל אותנו לפרקטיקות פרובלמטיות בהמשך, וכאמור, ובהמשך לכך זירה נוספת, היא עולם הפרסום. נאבקתי לנצח בניסיון לנתק בין שני החלקים, אז תקבלו אותם ביחד, אבל מה שיש לנו כאן זו פרסומת למטה, פרסומת שוויצרית לברגר קינג, ולמעלה שתי מודעות של פיטה, שזו עמותה מוכרת לזכויות בעלי חיים. המודעה עם פמלה אנדרסון הייתה מאוד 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 מפורסמת בזמנו. כמובן שיש כאן את הסרטוט, סליחה? אוקיי. אז כן, לפני כ-10 שנים אולי יצאה המודעה הזו. פמלה אנדרסון היא פעילת זכויות בעלי חיים שקולה נשמע וכבודה המונח, והפרסומת הזו, כשהיא מגיעה עם המודעה ליד, מתחילה להראות לנו על איזושהי גישה של פיטה. אפשר לראות בזו של ידה שבעצם יש לנו כאן את הנחשה, כן, מאדם וחווה. Eating meat is a sin, go vegetarian, אכילת בשר היא חטא. היו צמחוניות, ואותה נחשה מפתה אותנו עם התפוח שלה. עוד סדרת פרסומים של פיטה הולכת תחת הכותרת Spice up your life, go vegetarian. הם חשבו שזה נחמד כנראה, אז הוציאו עוד ועוד ועוד פוסטרים. זה היה אחרי ההצלחה של אמריקן ביוטי, כאילו פשוט. נכון, נכון, נכון. כן, אולי כרפרנס לספייס גרלס? לספייס גרלס? ספייס אפ יור לייף, ויש שם פשוט מלא פלפל צ'ילי. מה? תאכלו צבעוני ובריא וטעים ויהיה לכם כיף, כאילו. ונשים ערומות, כן, ונשים ערומות, מלא נשים ערומות. פיטה משתמשים בסקסיזם כדי לקדם את הרעיון הטבעוני. פיטה משתמשים בסקסיזם כדי למכור לנו בערכים טבעוניים, ממש בדומה לאופן שבו ברגר קינג משתמש בנשים ערומות כדי למכור לנו בשר. לא חשבתי, בבורגר זה גם טבעוני. לא, לא, זה, לכן אמרתי שרציתי להפריד ולא הצלחתי, אבל שני אספקטים. שהמפגש הזה בין סקסיזם בתוך הקהילה הטבעונית לבין סקסיזם מיינסטרימי בעולם הפרסומות הוא כזה שאנחנו ניתקל בו עוד פעם בהמשך. אתם עושים את זה כנגד חברות הבשר שמשתמשות בנשים? לא, הם משתמשים בסקסיזם באותה צורה. היו עושים את זה גם חברות הבשר, לא היו עושות את זה? לא הבנתי. אם מה הם לא... סקסיזם לא היה מוכר, הם לא היו... כן.
המחשבה היא שזה מוכר, שזה ימשוך את העין, שנשים יפות וערומות זה אחלה, ואם אנחנו מאוד רוצים למכור את הרעיונות שלנו, אז עלינו למשוך את העין. זה בלתי תלוי כמו שחברות הבשר עשו. אני לא חושבת, זה... הם משתמשים באותו כלי. נראה לי השאלה אם זה כאילו פרודיה מכוונת. אם זה, זהו. כן, אוקיי, זה לא פרודיה מכוונת, אבל זה, אבל... ברגע ששמות את זה, זה ליד זה, אז אי אפשר שלא לחוות את זה קצת כתיאטרון אבסורד, שבו בעצם אנחנו רואים את אותו סוג של דיכוי, משמש עם אותם אימג'ים, אבל כדי למכור בעצם כביכול רעיון הפוך. זאת אומרת, פיתה הם לא משוללי ניסיון ואידיאולוגיה, יש להם מאבקים משמעותיים וחשובים, אבל במקרה הזה יש כאן עיוורון מוחלט בעצם לזה שיש כאן שימוש באותו כלי ממש. כשהתמונה הבאה היא פורסמה על שלטים ברחבי ארצות הברית, יש פה גם שמנופוביה כדי לטבל את המיזוגיניה ואת הסקסיזם, save the whales, lose the blubber, go vegetarian, את השומן. היו צמחוניות, היו רזות ולא תצטרכו להיראות ככה, שלטי ענק לצד כבישים. איזה שנה זה? חזק באיזה מובן? זה כולל על נקודות רגישות. השאלה היא מה מקור הרגישות הזו, וזה משהו שמאוד מתחזק אותה. זאת אומרת, להסתכל על טבעונות, על האידיאולוגיה שלי כאיזשהו כלי שמטרתו בצורה מאוד מרכזית להפוך אותי ליפה יותר, לכוסית יותר בביקיני, זה שוב איזושהי נקודה עיוורת מאוד חזקה של פיתה, שאלו שוב רק כמה דוגמאות מהעשייה שלהן, יש עוד. עכשיו, שכחתי לומר בהתחלה, אבל אולי זה לא כל כך מפתיע, יהיו תמונות ותכנים לא קלים בהכרח במהלך ההרצאה. כמה מהאימג'ים שאני אציג עכשיו היו כמעט הפוסטר שלנו, אבל נמנענו כי... כי חששנו מזה, אבל עכשיו אנחנו בכל זאת נראה כמה מודעות של תעשיית הבשר. זו תמונה שמפרסמת רוטב לבשר, רשת המבורגרים, אותה סריה של רוטב לבשר, ורשת גריל קוריאנית, שבסופו של דבר משאירה אותנו עם הקולאז' הקסום הזה, ויש עוד. ואתמול כשהלכתי ברחוב נתקלתי, רציתי לצלם ולא הספקתי, אבל נתקלתי באיזו פרסומת שמראה אומנם מצוירת ופחות ריאליסטית, אבל מראה את הפרה המחייכת עם פרחים בשיער והשמלה הלבנה שמקדמת את מוצרי החלב שהחנות הזו מוכרת. אפשר לראות את זה שוב ושוב ושוב. הפרה מישהו... של שוקולד פרה יש לתווים נשיים. לפרה של שוקולד פרה יש תווים נשיים, נכון. מה קצת של הסושי, שהאכילה של הסושי מהגוף של אישה? כן, כן. יש מסעדות כאלו, יש מסעדות שבהן את יכולה פשוט לאכול את ה... מהגוף. כן, כן. אישה עירומה. ולשתות שוטי עם אישה עירומה שמכוסה בסושי וכן הלאה, ולאט לאט חושפים אותה כשאוכלים מגופה את האוכל, אז... אז בעולם כזה שבו יש מקומות שבהם אפשר ללכת ולאכול ולחשוף לאט לאט את גופה של אישה ששוכבת שם שתוקה, אז לא מפתיע לראות פרסומות כאלה, וכמובן שגם בעולם שבו רואות פרסומות כאלה לא מפתיע להגיע לבתי עסק שכאלה. וזו איזושהי פינה מרכזית שבה נוצרים החיבורים האלה בין נשיות לבין בעלי חיים, הגוף הנשי, הגוף הנקבי וגוף בעל החיים, והסקסואליזציה של הגופים של כולנו. דיברנו על הקשר בין גבריות לחייתיות, ובעוד שזו הרצאה בפני עצמה, אני כן הבאתי כאן כמה דוגמאות לטיב הקשר כפי שמוצג בעולם הפרסום בין גבריות לבין החיות, אם האישה, אם הנשים או דמויות האישה, בעלי החיים שהן בדמות אישה, מעוצבות כאן כאיזשהו מצרך עבור הקהל, הוא צורך אותנו, את אותה דוגמנית עם המבורגר ואת אותה נשים שרועות על פלפלים. אז אצל גברים המצב הוא קצת אחר, על אף שהתעשייה מדברת גם עליהם
אבל תמיד גם קצת אליהם. Real men just laugh at kish, ותמונה של של סטייק. Eat like a man, the only cookbook a man will ever need, ובו מתכונים רבים לסטייקים, כפי הנראה, ודברים שהיו באמת, fuck salad, real men eat meat. זו חולצה שניתן לרכוש באינטרנט, אם אתן ממש ממש רוצות. אז גברים הם נוכחים בתעשייה, אבל עבורם, להם מוכרים את הבשר, הנשים משולות לבשר הזה, אם דרך אימג'רי ואם לפעמים דרך החלפה מוחלטת בין השניים, כמו בתמונה עם הצ'ופסטיקס שאוחזים את הלשון של אותה אישה שהופיעה כאן לאותו ברביקיו קוריאני. גבריות משולה לאכילת בשר, כמובן גם לצייד, כן? התעשייה הזאת מדברת אליהם, והרבה פעמים כשבטלוויזיה ובסרטים אנחנו רואות נשים שאמורות להיות אחרות, מעניינות יותר ומגניבות יותר וחכמות יותר וגבריות יותר במובן הזה, אז הן כמובן יצחקו על מי שמציע להן סלט ודיאט קולה ויאכלו בשמחה את ההמבורגר או את הסטייק, כדי להראות לנו שיש לנו פה עסק בעצם עם מישהי מיוחדת. וכמובן שהטרופס של גברים שנהיים נורא סיסיז כי הם אוכלים ירקות, או כי הם אוכלים קיש, או כי הם אוכלים קינוע וקייל וכן הלאה, זה משהו שאפשר לראות גם היום ובתדירות גבוהה. אז תעשייה פה אכל טכניקה די מלוכלכת. מה זה? אני אומר, אז התעשייה פה אכל טכניקה די מלוכלכת לגעת להם באינסקיוריטי שלהם. תראה, לגעת באינסקיורטי ולייצר את האינסקיורטי זה משהו שקשה לנתק אותו. זאת אומרת, התעשייה לא מגיבה פה באופן אבסולוטי לאיזו מציאות שמנותקת ממנה, היא ממש מבנה אותה. הקישור הזה בין אכילת בשר לבין גבריות הוא משהו שאפשר לראות לא רק בשלטים ובחולצות שאפשר לקנות באינטרנט ב-2018, אלא עוד שנות ה-50, שנות ה-60, יש לנו פרסומות שעדיין זמינות לנו, אז זה כבר משהו שהוא קיים. גברים אמיתיים אוכלים בשר, כן? אז הם משתמשים פה במשהו שעובד. אני חושבת שזו נקודה מעניינת, למכור את הבשר דרך המשחק הזה עם הגבריות השברית הזאת, שזקוקה פה על זה, על תחזוק. כן. אז שואלים משהו זה טבעוני, חס וחלילה. כן, אני חושבת שזה פשוט, לא פשוט, שזה עניין שעובד עם, בתוך איזשהו קשר. זאת אומרת, זה מתחזק את זה, שמתחזק את זה, וכמובן שהגבריריות כאן היא משהו שהוא מאוד ממוקד, כן? אבל בסופו של דבר זה משאיר אותנו עם הזוועה הזו. אז אם דיברנו על סוגנות, ואם דיברנו על איזושהי היררכיה, על חיבור יותר חזק של נשים לטבעיות ולריפוי ולחמלה וחיבור חזק יותר של גברים מצד אחד לרציונליות ומצד שני לצריכה של בשר ולרצות לאכול משהו כי אישה ערומה מכרה לי אותו ולכן אני קל היד וכן הלאה, עולה לנו איזושהי שאלה שמלווה את המאבק הפמיניסטי כבר הרבה מאוד שנים. והשאלה הזו היא, האם לחזק את הגבול בין נשים לבעלי חיים, או לטשטש את הגבול בין האנושי לבין החי? קרול אדמס, שהיא אחת הכותבות הפוריות והמוכרות בכל הנושא של זכויות בעלי חיים, הקשר בין נשים לבעלי חיים, פמיניזם ואקטיביזם טבעוני, אקו-פמיניזם, שפרסמה טקסטים רבים, פרסמה בשנת 1990, אם אני לא טועה את הספר הזה, Neither Man Nor Beast, שבו היא מדברת בעצם על המיקום המיוחד של נשים כלא גבר ולא ביסט במובן של חיה. אין לנו בעברית את ההבחנה הזאת אולי כל כך בין animal וביסט, אבל במקרה הזה החייתיות, ודיברנו אדם קודם, אדם מה? אדם בהמה? לא, animal וביסט. אנימל וביסט. ואם דיברנו קודם על הפרה של אליט, שהיא ככה עם סממנים יותר מוצרים וזה, אז יש לנו פה את התמונה שהיא בחרה בה לקריכה,
שליוותה מאמר בניו יורק טיימס על בשר דל שומן שיצא לשוק, וזו הייתה הדרך בעצם לעזור לנו לראות את זה במו עינינו. אדמס מדברת רבות על הסקסואליזציה שמשותפת לנשים ולבעלי חיים, על האופן שבו השילוב בין הגופים שלנו הרבה פעמים משמש למטרות האלו. והיא גם מדברת על זה שהדגשים שמפרידים בין התרבותי לבין הטבעי, הם גם הדגשים שמשמשים להפריד בין הגברי לנשי, לפחות באיזשהו שיח מוכר ששם את הרציונלי בסל של הגברים, ששם את ההיגיון שם ואת קור הרוח. ראינו שהנשים האקטיביסטיות היו היסטריות, כן, הן פעלו מהרחם שלהן, והרציונל אומר לנו, היי, צריך לעשות ניסויים בבעלי חיים, כן? ובעצם מה שאדמס מבקשת לומר לנו, זה שאותו גבול ברור, הוא נמצא שם, הוא לא בכדי. זאת אומרת, לא באנו וזיהינו איזשהו גבול שתמיד היה קיים בין בעלי החיים לבין האנושות, אלא בנינו אותו, והכלים שהשתמשנו כדי לבנות אותו שימשו בדיוק לאותה מטרה, כשדיברנו על גברים ונשים. כן. ומה שאדמס מבקשת לבוא ולומר לנו זה, תראו, נשים נאלצו במשך הרבה שנים לבוא ולומר, היי, מגיעות לנו זכויות אדם, כי אנחנו אדם, אנחנו לא חיות, אנחנו רציונליות, אנחנו תבוניות. הרבה פעמים מה שנחשב כנשי וקרוב יותר אולי לטבע ופחות שייך לחברה, זה איזשהו תוצר של הבנייה ומשהו שאפשר להתגבר עליו. זאת אומרת, את הנשיות הבעייתית במרכאות שמרחיקה אותנו מהזכויות שהחברה הגברית מקנה לגברים, הן לא נובעות מאיזושהי אמת פנימית ואינהרנטית, זה איזושהי הבנייה תרבותית, ואנחנו, אם נתחיל לקבל את הזכויות שלנו, אם נתחיל להשתלב בחברה על מנגנוני הקיימים, אז גם אנחנו נהיה רציונליות, וגם אנחנו נהיה הגיוניות, וגם אנחנו נהיה קרות רוח, ורחוקות יותר מבעלי חיים ומחיות, ולכן יגיעו לנו כל הזכויות שיש גם לגברים. וקרול אדמס אומרת שהדבר הזה בעצם ממשיך לשרת את אותם מנגנונים שבסופו של דבר דיכאו גם נשים וגם בעלי חיים, עוד טרומה, השאיפה הזאת, בעצם לדחוף את הנשים עמוק יותר לצד השני של הדיכוטומיה. קרול אדמס מדברת בעצם על ביקורות שהופנו כלפי אקטיביזם למען זכויות בעלי חיים, אקטיביזם טבעוני, ועל הקישור בין המאבקים האלו לבין המאבקים הפמיניסטיים. קולות שאומרים דברים כמו הפעולה למען בעלי חיים באה על חשבון הפעולה למען בני אדם, איזושהי גישת עניי עירך קודמים כזו. הנחה שהאינטרסים של האנושי והחי נמצאים בקונפליקט, ולכן או שנדאג לנו או שנדאג להם, אם אתן דואגות להם, אז אתן פוגעות במי שנמצאת כאן ועכשיו וצריכה את עזרתכן. אדמס אומרת שהמסגור הפטריארכלי של החברה הוא שייצר בעצם את הדואליזם הזה, אנושי לעומת חי, טבע ותרבות, וקוראת לתגובה פמיניסטית שתפרק אותו ולא תשאף לשלב נשים בצורה מוצלחת יותר במנגנונים חברתיים קיימים שבעצם צצו מתוך הדיכוטומיה הזו. אדמס אומרת לנו, שימו לב שהגבר הלבן מבנה את עצמו על דרך השלילה. אני לא אישה, אני לא חיה, אני לא שחור, אני לא האחרת. ובעצם מה שהרבה פעמים במסגרות פמיניסטיות ליברליות קורה, זה איזשהו ניסיון שוב להתרחק מהעמדה הזו של האחרות, במקום לבוא ולהגיד, רגע, עם כל האחרה הזו בכלל. כותבת לנו אדמס, הגנה פמיניסטית על בעלות חיים מציעה שחרור ממסגרת מחשבתית מותנה שמחלישה יצורים חיים אחרים. כך כולנו חולקות עם את אותו יקום כקהילה של סובייקטים ולא אסופה של אובייקטים מואחרים, otherized objects. אם במקום לשאוף, מה זה? otherized. במקום לשאוף, לחדד את הגבול הזה בין הנשי לבין הטבע, כן? בין האנושי לבין הטבעי, בין האישה לבין הטבע, ולהציב אותה לצד הגברים, השאיפה שלנו צריכה להיות, כאמור, למסמס את הדיכוטומיה הזו, לפרק אותה.
אוקיי. האם פמיניזם מחייב את טבעונות? בהמשך לשיחתנו. יש קולות בקהילה הפמיניסטית, בקהילה הטבעונית, שאומרים, כן, במים הזה הטקסט אומר, if you are a feminist and are not a vegan, you are ignoring the exploitation of female non-humans and the commodification of their reproductive processes, as well as the destruction of the relationship with their babies. בעצם אנחנו משעבדות פה נקבות, בעלות חיים, ומתעלמות מכך, מתוך ההפרדה המלאכותית הזאת בינינו לבינן. וגבר אמר את זה, נכון? ופוסטר אחר שאומר בצורה מובהקת, veganism equals feminism, rape is no less of a trauma for the victims just because you call it something else. ואפשר לראות את זה גם בהפגנות אצל נשים שנוסעות שלטים ואומרות, אני פמיניסטית וטבעונית והדברים האלו באים ביחד. שזה... אפשר להגיד שפשוט היה לי ויכוח אם זה פחות טבעוני. Mm-hmm. עם פורנו, מה הבעיה עם פורנו? אין בעיה עם פורנו, אבל כאילו... אין בעיה שעושים דברים לנשים, כי כן, אני לא יודעת להגן על עצמם, אבל הן חיות, והן... כן. כן, אני חושבת שעוד מעט שנדבר על רשתות חברתיות בכלל, תמצאי שם הרבה ממה שהוא אמר לך. כן, אז זה איזשהו קול שאפשר לשמוע באמת, שאומר אנחנו... או לא לוקחות חלק בתעשייה הזאת בשום אופן, או לא פמיניסטיות, ומגוון רחב של אנשים עוד אומרות את זה. אבל יש גם ביקורות כלפי התפיסה שאומרת שפמיניזם שווה טבעונות, ומציב סימני שאלה ליד המקום הזה שאומר, מהו פמיניזם? מהי טבעונות? אנחנו לא מתחייב לפי מה שעולה. האם טבעונות? מחייבת פמיניזם כאילו? לא, לא, זה לא, ראית אצל פיטה, שהם לא טבעונים גדולים, והם אחד הקולות הבולטים. הם לא פמיניסטים גדולים, הם כן טבעונים גדולים, שבעצם הם אחד הארגונים היותר מוכרים שפועלים כרגע, אבל... פעמים רבות, כן. למרות שראיתי סרטון מעניין של פיטה... הם פשוט משתמשו בכל מה שהם יכולות. כן. גם פמיניסטים, גם לא. כן, נכון, נכון, ממש. אפשר לראות... אופורטוניסטים לחלוטין. אפשר לשמוע קולות כאלה וקולות כאלה, והרבה פעמים הם קיימים בסתירה. האמת ש... טוב, אני אראה סרטון שהוא ככה בנפרד, מעולם העם המופלא של פיטה, אם כבר דיברנו. תכנים קשים, ממש. אם מה שראינו עד עכשיו היה לו סימפטי, אז פה... This is Jessica. She suffers from BWV AKT bone. Boyfriend went vegan and knocked the bottom out of me. A painful condition that occurs when boyfriends go vegan and can suddenly bring it like a tantric porn star. For Jessica, it's too late. Oh, you're back. You feeling better? Please go to bwvaktboom.com and learn to go vegan safely. הם בעצם מציגים את הקשר בין עונות לבין טבעונות. זה שחק מול הבשר. כן, ואפשר לראות עליה שהחבר שנהיה טבעוני כי היא נראית ככה. כי היא חבולה ובדיוק. למה שום דרך אחרת להעביר את המסר הזה? אני חייבת לומר שמתישהו הפסקתי לחפש כי לא יכולתי יותר, אבל זה ממש לא הסוף, זאת אומרת, אלא רק... כן. אפילו המסר של להעביר את זה שהוא לצורך העניין מזיין כמו כוכב על, לא יכלו להעביר באופן שלא מראה כאילו זה... כן, כן. כאילו יש בסוף את המבט הקטן... המבט הקטן שהיא זורקת בסוף קצת מראה לנו שסבבה לה, כאילו היא מסתכלת עליו כזה. יש ממש פריים, אבל... לא, כל הרעיון הוא שסקס פוגע בנשים. גם. כאילו... במקרה הזה הם אומרים שסקס צריך לפגוע בנשים. אם עושים אותו כמו שצריך, כן. כן, אם יש מספיק עונות ועושים אותו כמו שצריך, אז... תלכי עם ה...
אוקיי. ביקורת שניתן לשמוע בצורה יותר מובהקת בארצות הברית, אבל בהחלט לא רק שם, היא שטבעונות, המיינסטרים של הטבעונות, השיח הטבעוני המרכזי, הוא מאוד מאוד לבן. White veganism מדברות על, על האופן שבו התפיסה הציבורית של טבעונות מעוצבת בעצם כמשהו סופר כזה עשיר, שהולכות נקי ובריא, שהולכות להול פודס וקונות שם הרבה מאוד ירקות בסקיות נייר. אלה לא התמונות היחידות שאפשר למצוא, אבל אלה כמה תמונות כשחיפשתי vegan person בגוגל. אותם ירקות כל הזמן. אותם ירקות, כמובן שיש פה גם איזשהו עניין שתראו איזה חתיכים וחתיכות תהיו. וכולם לבנים מאוד, ו... לבנים כי הם טבעונים. נכון. זה מוצא כיתרון או חיסרון? לבנים זה תמיד יתרון. לא, בקונספט של התמונות. אף אחד כמובן לא מתמלל את זה, אף אחד לא אומר תהיה לבן. לא קשור אליו. לא לגמרי הבנתי את השאלה אז, נראה לי. זה כרגע מוצא כחיסרון או כחיסרון? אני מציגה את זה במסגרת של איזושהי ביקורת שמופנה כלפי השיח הטבעוני המרכזי, בעיקר בארצות הברית, שמדבר על טבעונות כאיזשהו לייפסטייל בריא וכיפי ונקי ונגיש ומאוד מאוד לבן בעצם. מה זה? ומעמדי. ומעמדי. ומעמד זה ציוקונומי שאני יכולה לחזור עצמם. רותם מציגה את זה כדיקורת על האופן שבו זה מיוצא. אבל צריך לזכור אבל שהם מנתגים את זה ככה, כי זה מוכר. ושוב אני... יש לך את כל הסלבים שהולכים ונהיים טבעונים. גם סלבים שהם לא עליו דווקא לבנים. אבל זה כחלק מקטע של למתג את הטבעונות כמשהו שכדאי לעשות אותו. נכון, כמו שיוסי אמרה קודם, יש פה בהחלט איזשהו ניסיון... סליחה על המילים שלי, אבל לראות לכל הכיוונים, כן, ולנסות גם למכור ככה וגם למכור ככה, וגם שיהיה אפיל מסוים וכן הלאה וכן הלאה, אבל במרחבים מסוימים, מרחבים טבעוניים מסוימים, אפשר למצוא שוב ושוב את ההדרה והשוליות של קבוצות מסוימות שנחשבות כלא חלק בעצם מהאקטיביזם הזה, ושלא לדבר על ביקורת שמופנה כלפי מי שלא משתייכת למעמד הבינוני גבוה, לקבוצות לבנות ופריבילגיות שיכולות ללכת להול פודס ולרכוש שם את אותם ירקות בשקית חומה שוב ושוב. אבל זה לא אומר שזה הקול היחיד שנשמע, זה פשוט אומר שהיום יש קבוצות שמזהות את זה ומעבירות על זה ביקורת ומצביעות על מנגנונים כאלה, גם בתוך האקטיביזם הטבעוני, הקהילות הטבעוניות. Dismantling White Veganism, זו כותרת שלקוחה מאתר שנקרא Vegan Voice of Color. זה פורסם בינואר 2017, היום אפשר למצוא יותר ויותר קבוצות שמנחיכות את, את הצטלבות הדיכויים גם בכותרת שלהם ומדברות על מה שנקרא לא סינגל אישו, זאת אומרת, אני לא קבוצה טבעונית שמסתכלת במנותק על כל מה שקורה מסביבי, אלא אני בעצם מדגישה את החיבור בין מאבקים, את הקשיים הייחודיים למעמדות שונים, לקבוצות שונות בחברה. מתוך המאמר הזה, לטקסט הזה, ליוו אותו מספר תמונות. תמונה הבאה היא צילום מסך שבו מישהו, Empty Cages Worldwide, איזושהי קבוצה, העלתה תמונה של אישה שחורה צעירה שהצטלמה פה עם גופה של בעל חיים שהיא צדה או שהיא... כן, או שהיא נכחה בצייד שלו, והם עשו שר לתמונה הזו וכתבו This blank thinks only her life matters, ומישהו עשה לזה שר וכתב Now there is someone the US cops should shoot on sight. כמובן יש כאן רפרנס לתנועה Black Lives Matter. כן, כן, הם בעצם אומרים, הנה, תראו את האישה השחורה והאכזרית הזו, לא תמיד כשהשוטרים האמריקאים יורים באופן רנדומלי באנשים עוד שחורות, זה דבר רע כל כך. לא, אני לא מכירה את זה שבמקום שתראו רנדומלי בשחורים, אז תמדדו בשחורים שעושים כאלה דברים. כן. זה לא הרבה יותר טוב. כן. זאת אומרת, מי שעשה את הפוסט הנשם.
לא, לא, זה ממש... זה כל כך מורכב שיש את כל הפירות. יש פה שני פוסטים. הפוסט הראשוני זו איזושהי קבוצה שמעלה את התמונה שלה ואומרת, האישה האנוכית הזאת חושבת שרק החיים שלה matters, כאמור, רפרנס לבלק לייב מאטרס, ומישהו עושה שר זועם לעובדה שהאישה הזאת הצטלמה כך ולקחה חלק בדבר הזה, וכותב, הנה מישהי שיהיה ממש בסדר אם המשטרה תראה בה, כי היא שחורה, כי על הדרך היא גם מאוד מאוד אכזרית, אז מגיע לה. היו עוד תמונות גם כן קסומות שמבטאות את עומק הגזענות בתנועה הטבעונית בארצות הברית, בתנועה המיינסטרימית, והלבנה, מה? זה ממש נראה חי. אבל היא מחזיקה בקרניים. אני לא יודעת. אז הוא מצא מהקשר וכל השערוריה הייתה זו. זה הצגה קלאסית של טרופי, זה טרופי הנטינג. כן. זה דבר שהוא מאוד מאוד מקובל בטיולים של אמריקאים בעלי ממון, שהם נוסעים לכל מיני אתרים שבהם הם משלמים, בשביל שיביאו אותם למקומות שבהם הם יכולים לצוד, ואז הם מצטלמים עם החיה שהם צדו. ולפעמים זה דקות ספרות אחרי הרצח. מה זה? והיא לבושה בבגדי ציד, נכון. תראו, גם עם החיה הזאת והלוואי והיא עדיין בחיים, מה שמוצא כאן זה איך שהאישה השחורה הזו נתפסה ברגע שהיא צומה יחד איתה, והאופן שבו היא הובנה היא כמישהי שהשתתפה בציד, אבל כמו שאמרתם, מה זה? איך שהבאת את זה חלטתי מטפלת במחרים? לא, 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 לא. לא נראה לי, כאילו הלוואי שאתה צודק, אבל זה כך או כך לא האופן שבו הקבוצה הזאת הבינה את המעשים שלה, אבל זה גם כמו ששני אמרה, זה ממש תמונה קלאסית של הנה השלל שלי אחרי צייד. אז מהר מאוד אפשר להגיע, אפשר לראות איך הן מגיעות לגזענות במקומות האלה. ואותה אישה שחיברה את הטקסט על dismantling white veganism כותבת כאמור ב-vegan voices of color, זאת אומרת היא בעצמה טבעונית והיא קוראת לחבר בין המאבקים, אבל היא אומרת כשאלה הם הקולות קשה מאוד לצפות מאיתנו לקחת חלק בתנועה. והיא מעלה כמה שאלות. הראשונה היא נוגעת בעצם לזמינות ועלות נמוכה של מזון מהיר, בוודאי בארצות הברית, ושואלת מה ניתן לרכוש בתלושי מזון ממשלתיים, מה הנגישות של מזון טבעוני, מה העלות שלו והאם לא... מה זה? כן, אבל בארצות הברית זה מאוד בולט, כי שלא כמו אצלנו, אז מזון מהיר בארצות הברית הוא באמת זול, כאילו אתה יכול לאכול ארוחה גדולה במקדונלדס ב$2.5, כאן זה יעלה לנו 30 ומשהו שקל, זה הרבה כסף, אבל משפחה יכולה בפחות מ$10 להאכיל את כולם. זה מה שעושים. אתה מבין אם הם הולכים למקדונלדס, כן, הם עושים את זה בהחלט. אבל העניין הוא שתלושי מזון ממשלתיים הם לא דווקא ירקות ופירות, אלא מוצרי בסיס אחרים, שזה, אתה יודע, כמו המוצרים המסובסדים אצלנו, מוצרי חלב מסוימים, לחם לבן. אינטרסים. אתה יכול להגיד שזה אינטרסים, אבל זה לא העניין. העניין הוא שמשפחה שאין לה כסף לא יכולה להרשות לעצמה להיות טבעונית. פשוט מבחינה טכנית גרידה, כאילו, אין להם כסף להיות טבעונים. ירקות ופירות עולים שם הון תועפות. גם תקניות, עולים שם הרבה כסף, יחסית. וגם אם לא, זה בוודאי לא נגיש כמו המזון. בשר מאוד זול שמה, אפשר להשיג בשר בצורה מאוד זולה. בטח ובטח אם יש לך רישיון צייד, והרי רובים שם זה כמו מים, ולא קשה להשיג שם רישיון צייד, ואנשים יכולים ללכת, לדוג, לצוד, אין להם שום בעיה להשיג עוד חלבונים מן החי. וללכת למקדונלדס ולברגר קינג וכן הלאה, שהרבה פעמים ימוקמו בתוך שכונות עניות, מתוך ההבנה מאוד ברורה שהם ירכשו הרבה מאוד מהמצרכים שלהם, כי הם זולים, כי הם נגישים, וכאמור גם תלושי המזון ומפעלי הזנה נוספים שאני פחות מתמצאת בהן, אבל היא כותבת גם עליהם. כן, בבתי ספר, מה שהילדים מקבלים. נכון. תקניקיות. כן. אבל זה לדוגמה הדבר שהוא מסובסד על ידי הממשלה הפדרלית, ועבר מהפכה בשנים האחרונות. מישל אובמה, אבל הפכו את המהפכה קצת ממנה, לפחות. נכון, אבל מה שהיא הצליחה להכניס זה לא רק מודעות, אלא גם כזה... גינות, גינות ירק, נכון. גינות ירק בבתי ספר, בעיקר אצל הילדים הקטנים יותר. ואז יש להם בעצם ירקות שהם מכינים בעצמם, מגדלים בעצמם, ואז מכניסים את זה לארוחות צהריים שלהם. וזה מדהים, כי זה גם מלמד את הילדים את הקשר, גם מעלה את המודעות.
וגם בסופו של דבר תורם התזונה הבריאה שלהם. בישראל זה גם היה בשיעורי חקלאות, בשיעורי חקלאות. אבל זה נעלם, זה נעלם מזה. פה ושם, בבתי ספר קיבוציים עדיין יש את זה, אבל בסקייל מאוד מאוד קטן. כן. אז כפי שראינו, שאלה משמעותית שהיא מעלה. שאלה נוספת, מה עם תנאי העבודה בתעשיית המזון מהצומח, שהרבה מה-white vegans מתהדרים במוסריות האבסולוטית שלהם כטבעונים בעולם, ואז אנחנו שומעות סיפורים על תנאי עבודה מאוד מאוד קשים שבדרך ל-whole foods עוברים בניצול קשה. גם בניצול של בעלי חיים. גם בניצול של בעלי חיים. כן, לא, זה סתם הדוגמה שהיא נתנה, כי שם יש את ה... נכון, נכון. נכון, נכון, נכון. זה, הול פודס הוא לא מקום טבעוני, אבל... דברים שממש מביאים למוות של בעלי חיים. אם תיקח לדוגמה, אחד מהמוצרים הכי נפוצים בתעשיית המזון המעובד, שנכלל גם בהרבה מאוד מוצרים שהם טבעונים, זה שמן דקלים. שמן דקלים, זה הייצור שלו כרוך בצורה מאוד הדוקה, לצמצום שטחי המחיה של אורנגוטנגים באינדונזיה. כל דבר. אין משהו כזה שהוא לא היה בפעם. לא, זה לא נכון. כמעט ואין משהו היום בתעשייה בכלל. זה לא נכון, זה לא נכון, ואני אתן לך דוגמה. אבל הקטע הוא ששמן דקלים זה דבר מאוד נפוץ, ואז הטבעונים שרוצים לאכול משהו מתוק. יש לך עוגיות אוריאו ועוגיות לוטוס, שהן מאוד מאוד פופולריות. שני המוצרים האלה משתמשים בשמן דקלים. אוקיי? שני המוצרים האלה, אם אתה אוכל אותם, אתה תורם לצמצום שטחי מחיה של אורנגוטנגים, שריפתם בחיים, וכמובן, הם היום בסכנת הכחדה בגלל זה. יש בתשובה למה שמיקה אמרה, אני יכולה להצביע על שמן קוקוס. לא שמן, כל המוצרים של קוקוס, שמן קוקוס, קרם קוקוס, כל הדברים האלה, יש חברות מסוימות, רוב החברות שמייצרות את המוצרים שמגיעים מקוקוס, משתמשות בקופים מעולפים כדי לקטוף את הקוקוסים. וזה אומר שהקופים האלה עובדים כל היום. אין שום פיקוח על זה. אתה לא יודע מה התנאים, ויש לך רשימה מאוד מאוד קצרה של חברות שלא משתמשות בקופים. וגם שלא משתמשות לבעלי חיים, מה שהיא אומרת פה, וזה נראה לי דווקא המפתח, פה רגע לא דבר על החיות, כי החיות מנוצלות כל הזמן בכל תעשייה. ורגע, שנייה, וגם החיבור לזה שלפעמים נניח קשיות, בסדר? שאין שם אולי בעלי חיים, אז קשיות כותפים בתנאי עבדות. נכון, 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 נכון. מה שאני אומרת, היא פשוט דיברה על ניצול של אנשים. אז אני אמרתי שזה לא רק ניצול של אנשים. אולי כדאי... להתחיל לדחות את השאלות לסוף. אוקיי, אז אנחנו נעשה דיון ואנחנו גם ממש בסוף המצגת, אז רק עוד נקודה אחת שהיא מעלה שם. בנוגע לביקורת מאוד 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 חריפה שמותחת בעובדי ועודות בתי המטבחיים, תעשיית הבשר בכלל, אבל בתי המטבחיים אומרת, מי עובד שם? למה? האם לא נמצא שם בדרך כלל את אלו שלא הייתה להם, לא היו להם הרבה יותר מדי אפשרויות, והם הלכו למקום עבודה שישלם להם משכורת ויחלקל את המשפחה שלהם בסופו של דבר, ואנחנו, ואני אומרת, אנחנו בהקשר של התנועות הטבעוניות, מציגים אותם כסטן הגדול, חסרי הלב, המפלצות, והיא מבקשת שנסתכל רגע בצורה קצת יותר מורכבת על הדבר הזה. אוקיי. כמעט לסיכום, מתחים בין פמיניזם וטבעונות ברשתות החברתיות. ראינו, שמענו את זה קצת כאן, דברים שאני אמרתי, דברים שאתן אמרתן. אי אפשר להציב ביחד פמיניזם וטבעונות ולשוט לנו על מי מנוחות לנצח, כי תהיה ביקורת. ואני לא הבאתי צילומי מסך או נכנסתי ככה ממש לתיעוד של הקבוצות, אבל כן הוצאתי כמה דברים שחוזרים על עצמן בתוך קבוצות פמיניסטיות בעיקר. היה הרבה יותר פשוט לטרגט דיונים טעונים על טבעונות בתוך קבוצות פמיניסטיות מאשר דיונים טעונים על פמיניזם בתוך קבוצות טבעוניות, כי זה קול שלא כל כך נשמע שם. אז אלו הן כמה מהנקודות שעולות וחוזרות בדיונים חמים מאוד על הנושא, שבדרך כלל השאלה היא, אוקיי, מה אתן חושבות על הקשר בין פמיניזם וטבעונות? אז בצד של המתחים, אלו דברים שחוזרים על עצמן. בעלי חיים, בשונה מנשים, אינם מסוגלים לתפוס ניצול, ולכן גם אינם חווים אותו באותו אופן כמו בני ובנות האדם. ההשוואה מחלישה נשים ואת המאבק הפמיניסטי.
עוד הן אומרות, טבעונות היא יקרה ומדירה אנשים שידן אינה מסקת, והיכולת לסרב לאוכל כלשהו היא פריבילגית בפני עצמה. אנחנו צריכות להתרכז במאבק בדיכוי הנשים, ולא לאחד מאבקים עליהם אין בינינו הסכמה, שכן זה משרת את הפטריארכיה, זה מפצל ומפריד בינינו. המאבק הטבעוני משתף פעולה עם הפטריארכיה כשהוא משווה בין נשים לבין בעלי חיים, והשימוש במונחים כמו אונס בשיח הטבעוני מוזיל אותו ופוגע בקורבנות האנושיות. אז בעצם מה שאפשר לראות כאן זה בצורה, אני חושבת, די מובהקת את ההפרדה הזאת בין האנושי לבין החי, ובעצם מלבון מאוד מאוד גדול הרבה פעמים כשאומרות פועל יוצא של הפמיניזם או טבעונות, תגלו חמלה לחי ולא רק לעצמכן, אתן עושות לבעלי החיים מה שגברים עושים לנו, וזה חי וזה פועם וזה מדמם, ואני מבינה את זה. אבל אני מביאה פה רק כמה נקודות שמאוד בגדול, שזה בדרך כלל יושב על המקומות האלה שמאוד מאוד מתנגדים להציב נשים בתוך אותה רובריקה כמו בעלי חיים. יש לנו טענות של חובבות בשר. מבין הפעילות הפמיניסטיות. יש גם כאלה שאומרות, אני אוהבת בשר וזה טעים לי וזו זכותי, ואל תיכנסו אל הצלחת. יש גם דברים כאלה. יש גם טבעוניות שעדיין אומרות שלא צריך לקסר. זה גם קיים. נכון. נכון. בהרבה מהקבוצות הטבעוניות אפשר לראות שהן קובעות, היי, אני טבעונית, אבל בעיניי פמיניזם לא מחייב טבעונות, יש כאלה שכועסות מאוד כשעושות את ההפרדה בין השניים, אלה היו רק כמה ביטויים של המתחים, אבל כל אחד מהדיונים האלה גורר מאות תגובות אחריו, אז תרגישו חופשיות לקרוא שעות רבות של טקסטים. שעות של בידור גם, כן, גם, וגם הרבה קושי, וזה באמת היו כמה נקודות, יש עוד רבות, אבל כאמור, ארוחת טעימות, אז שם למעלה כמה מהספרים שנעזרתי בהם בשביל לקבל מידע, שלושה מהם של קרול אדם שדיברנו עליה קודם, ותודה רבה לכם. ודיון ושאלות. כן, כן. דיברנו על שיש דיסמנטלינג ווייט ויגניזם. כן. אז עניין אותי, במקום שה-People of Color יצעקו על תנועות קיימות לבנות, למה הם לא פשוט עשו תנועה חזקה וקולנית מקבילה, או אפילו לפני? הם פשוט עשו תנועה חזקה וקולנית, ואחת הקריאות החזקות שלהן, אתם חוטפים לנו את השיח, אתם מלבינים אותו ומציגים את הטבעונות כמשהו מאוד צר, ואם לא נדבר את זה ואם לא נציף את זה, אז זה ימשיך להיות איזושהי תפיסה רווחת של מהי טבעונות בחברה. מה זה נשמע כמו ההתפתחות של השיח הפמיניסטי לאורך ה... כן, זה כזה, זה נכון. האמת שמצד אחד ומצד שני אפשר לראות שהחיבור בין זכויות נשים לבין זכויות בעלי החיים כבר במאה ה-19 היה בחלקו מאוד מאוד רדיקלי. הרבה יותר רדיקלי מחלק מה... ממה שקורה היום. גם, גם, כן. אני פשוט ראיתי את זה שהאדם הלבן מכיר את עצמו. אז אם האחרים יציפו את האינטרנט תמונות של עצמם גם כן, במקום לכעוס עליהם שהם מצלמים את עצמם, ולא מצלמים גם אחרים, אז גם הם יציפו את השולי. הם לא כועסים עליהם שהם מצלמים את עצמם. ואז יהיה בסדר. תראה, אתה מעלה פה, זו שאלה קצרה, אבל יש לה מלא רבדים, אוקיי? וקשה לי לענות על כולה. אני רק אומר שהקושי הוא לא עם זה שיש תיעוד נרחב של אנשים לבנים טבעוניים, אלא האופן שבו התיעוד הזה תופס את מרכז הבמה כשמדברות על טבעונות. כשמדברות על טבעונות בטלוויזיה, כשמדברות על טבעונות באינטרנט, כשמדברות על טבעונות ברדיו, כשמציגות דמות שהיא הטבעונית, הרבה פעמים היא תהיה אותה אישה לבנה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, וגם שהרבה מהביקורת הטבעונית מתעלמת באמת מעניינים מעמדיים וכלכליים, מעניינים תרבותיים, מעניינים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. הרבה מאוד הצטלבויות של זהויות שלא מאפשרות לדבר באותו האופן על אותו נושא. ועוד אני אומר האנשים הלבנים מכירים את עצמם, הייתי אומרת שאנשים הלבנים תופסים את עצמם כבני האדם, אתה יודע, לא רק בהקשר הזה, ובהקשר הטבעוני אפשר לראות את זה, זאת אומרת, הנה הוא הטבעוני, והשיח הוא לבן, והוא פריבילגי, והוא עשיר, ונגד זה יוצאות הקבוצות האלה, וזה גם לא...
זה לא מוקד העשייה, כן? יש פה טור בתוך אתר שכולו מרכז אקטיביזם אוף קלר, אקטיביזם טבעוני אוף קלר, ויש בו טור שאומר, בואו נפרק רגע את הטבעונות הלבנה שתופסת את קדמת הבמה כאילו היא הטבעונות. אני חושבת שאולי זה יהיה מדויק יותר מבחינת ה... סיימת? כן. אם אפשר, אולי אני אתן דוגמה. אחת הטענות הנחוצות של אנשים שהם לא טבעונים, ולמה הם לא טבעונים, זה בגלל שזה יקר. ותמיד הם מקבלים את התשובה, אם זה היה מספיק חשוב לך, אז היית משקיע את הכסף. ועוד פעמים יש אנשים שאין להם את הכסף להשקיע בזה. אני לא מדבר על הארץ שירקות וקטניות הם דברים זולים. זה מקומות באמת, כמו שכונות העוני בארצות הברית, שזה באמת יקר, שזה תשובה כזאת לא יכולה לספר, אבל אנשים מתוך התנועה רואים את המצב הכלכלי שלהם ואת המעמד שלהם, והם מבוגעים לגמרי למה שאנשים מכירים פה. אני חושבת שזו נקודה שאולי מעניין להכניס לתוך הסיפור הכלכלי. בעצם הוא כאילו ליווה אותנו ולא נגענו, אבל הוא הסיפור. מה זה הצטלבות בדיקויים במאבק? מה היא שואלת שם? היא שואלת על התנאי העבודה שלהם? היא שואלת על מעבודות כלכליים? היא שואלת, כאילו, הטבעונות הלבנה היא תוצר מאוד ישיר, כמו הפמיניזם הלבן, כאילו, הרבה כוח יש לו מהקפיטליזם, מזה שכאילו, אוקיי, כאילו, that's life, מי שיש לו יכול להרשות לעצמו, מי שלא לא. אני חושבת שזה כאילו עוד רובריקה שחסרה לי, כאילו, הקשר בין פמיניזם, טבעונות ו... צריך חברותי, אפשר לומר? כן, אני חושבת שזה באמת היה יותר נוכח בחלק הראשון וההיסטורי, כי שם דיברנו על הטיעוס, על האיור, ואחר כך על כיצד אנחנו נהיות מצרכים, אבל כן, אין ספק שמעמד כלכלי הוא מאוד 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 מרכזי, גם בביקורת של אותם people of color, וגם בכלל באיזשהו דיון ביקורתי על טבעונות. אני אעשה כאילו גם הסיפור של הפרסום, להגיד אם זה מה שמוכר. כן. התפיסה הזאת שזה מה שמוכר לשיח של... במוכר, כי הרי לא חייב היה, לא חייבים לעשות שזה יהיה יקר כל כך ולא טבעני, כאן עושה טוב, לא חרח המציאות, זה לא באמת יקר. זה לא רק סיפור, יש משמידים כמויות מזון בגלל הבורס, זאת אומרת, אפשר להכיל בן האדם במזון טבעני ולדאוג לכולם היום בכל העולם, זה לא בהכרח שזה יהיה יקר. אז גם זה צריך להבין. וזה מה שהיא אומרת, כי כאמור זה בתוך vegan voices of color, זאת אומרת, היא בעצמה אומרת, שימו לב לדברים האלו, אני לא אומרת שעכשיו אנחנו צריכות להרים ידיים ולהגיד, אוקיי, זה יקר, אני רק אומרת שאי אפשר להתעלם מהאספקטים המעמדיים והכלכליים, כמו שמיקה אמרה, ושם נדרשת עבודה, שם נדרשת פעולה. אם אמרנו שיש מוצרים מסובסדים גם בארץ, וש... חלב, כן, ביצים, וגם בארצות הברית הם מוצרים מן החי בעיקר, אז זה איזשהו אספקט ראשוני שאפשר לפעול בו, וכמובן בעוד רבים וטובים. ונכון, זה מה שהם מוכר, והם עשו בזה שימוש עד הסוף, עד הסוף ממש. תודה. את אמרת שמצאת יותר דוגמאות ברשת, שיח פמיניסטי שמדבר על טבעונות, mm-hmm. ופחות דוגמאות בשיח טבעוני שמדבר על פמיניזם. Mm-hmm. כן. פרוקווה? כי... כאילו נורא, אני ממש רוצה לא להגיד כי לגברים לא אכפת מנשים, אבל... אבל אני לא צריך לצאת מזה אחרת. סתם, השאלה הטבעונית חוזרת על עצמה שוב ושוב ושוב בקבוצות טבעוניות, כי יש הרבה פמיניסטיות טבעוניות שמחברות בין המאבקים האלה ומדברות את זה בקול רם. היה פוסט מפורסם לפני שנתיים, אני חושבת, אולי כבר יותר, על חייה של פרה מנקודת מבטה של הפרה, אבל עד הסוף לא ברור לנו שמדובר בפרה, ולכן אנחנו שומעות על האונס וההתעללות שהיא עוברת, וזה פורסם בקבוצות פמיניסטיות, ונשים מאוד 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 כעסו על השימוש הזה במונח אונס, ואז התחיל דיון ארוך על האם זה בסדר או לא בסדר, מבזה או לא מבזה, מותר או אסור להשוות. ולא רק, זאת אומרת, בתוך קבוצה שנקראת פמיטרש, היה דיון על איך להתייחס בכלל להעלאת תכנים לא טבעוניים ויזואליים, זאת אומרת, להעלות תמונות של חביתות, כי הן מעלות הרבה תמונות מחיי היומיום שלהן, להעלות תמונות של ארוחת צהריים שלי כאילו שהיא עם בשר וכזה, או לא לעשות את זה, זה פוגע או לא פוגע, זה פמיניסטי או לא פמיניסטי, הן מתעסקות בזה מאוד, ומתעסקות מאוד בשאלה,
מהו פמיניזם ומה הם פמיניזמים ואיפה אנחנו ממוקמות בתוך הדבר הזה. השיח הטבעוני שאני נתקלתי בו, מלבד בקבוצות יהודיות שמלכתחילה מחברות בין מאבקים, הוא מאוד בדלני. אין מקום לדבר הזה, זאת אומרת, עד לרמה שכשיצאו הפרסומות הנוראיות של אגדיר לפני כמה זמן, לא, אני... אני רק מהפרסומת שפעם לא את הסוכנית. כן, שמחלקים את הכתוב של האישה לחלקים. לא, שמשהו מאוד יוקרתי. כן, יש לה שוגר דאדי, והיא כזה... אני לא... אני גם לא בטוחה שתהיה לי רשת. יש מבוגר כזה? אחרי לא פה גרוע, אפשר לעשות הוטספוט. אני אנסה לעשות את זה בתוך כדי. כן, יצאו כמה וכמה פרסומות, ומישהי כתבה שכשהיא נכנסה לקבוצה טבעונית ואמרה וכתבה, אני ממש אהבתי את ההמבורגר הטבעוני של אגדיר, אבל לצערי אני לא אוכל לחזור לשם יותר כי הם עשו עבודה סקסיסטית ונוראית עם הפרסום שלהם. אמרו, איך את מעיזה, עד שכבר הם הסכימו להכניס המבורגר טבעוני ועד שכבר הם שמים אותנו על המפה, עכשיו את באה עם הפמיניזם שלך וזה ירוס לכולנו את הכל. ולא רק, אבל זו איזושהי דוגמה, זאת אומרת מין סינגל אישו שמנסה... החיים מסובכים, כן. בקיצור, יש שם פחות התייחסות לדבר הזה. אני מצאתי שיש פחות התעסקות עצמית במי אנחנו בכלל ומה אנחנו ומה זה אומר להיות טבעוני, כאילו, אבל יש המון התעסקות במה זה אומר להיות פמיניסטית, ויכול להיות שהמקום הזה קצת הוביל לדיונים יותר רחבים. יכול להיות שזה קשור לזה שהרבה פעמים המאבק הפמיניסטי נתפס כמו כזה מאבק שלנו למען עצמנו, ועוד שמאבק טבעוני נתפס כמאבק שלנו לא לעצמנו. יכול להיות. יש לי שאלה אישית, אם אפשר. כן. יש לך תסכול כלשהו? כן. תשובה היא כן. לא. למה אתה מדבר בלשון יחיד? לא תסכול, תסכולים. תסכולים רבים. אוקיי, אפשר גם. ולכן. ואם העבודה על הנושא הזה עוזרת קצת, או מרעה את המצב? אני אומר שזה משהו שיצא לי לדבר אותו כבר כמה פעמים, על כמה שיש לי כמה זהויות מעוררות אנטגוניזם. אני חושבת שהטבעונות, ובעיקר כשאני מחברת אותה לפמיניזם, מובילה לבקלש הכי נחרץ, כאילו, איך את מעיזה? איך את מעיזה? זאת אומרת, אני אומרת שאני טבעונית, כבר אוטומטית נכנסתי לצלחת ובעצם הצבתי איזו מראה מוסרית שאומרת, אתה פחות טוב ממני. כי אני טבעונית, וכשאני אומרת, או לא שיצא לי יותר מדי לומר את זה, כן, אבל כשאיכשהו מגיעות לזה שאצלי זה מחובר גם לפמיניזם שלי, אז על אחת כמה וכמה. כי עבדנו כל כך קשה כדי להפסיק להיות חיות, ועכשיו את אומרת שהמאבקים האלה הם אחד. האם העבודה הזו עשתה אותי פחות מתוסכלת? העבודה לפרזנטציה הזו היום קצת קשה, כי התכנים היו נוראים, ולא את כולם הכרתי. ידעתי שהם out there, אבל הפרסומת המשגעת הזו של פיטה כאילו עשתה לי רע לזמן ארוך. והעבודה בתוך קבוצות טבעוניות, הקריאה בתוך קבוצות פמיניסטיות, כשמדובר על טבעונות, היא גם מאוד מאוד אלימה הרבה פעמים. אבל זה ענף, וכמו שניצה אמרה, המורכבות עולה פה מכל דבר בצורה כל כך מובהקת, שאולי לפעמים לבוא ולהגיד, אוקיי, זה מורכב, יש בזה קצת מן ההקלה. אז במובן הזה, כן. יש עוד נקודה שלמה שבאופן כללי על זה, שבקבוצות טבעוניות חיצוניים בני אדם, לא משנה, נשים ומורים. נכון. יש לי כמה חברות טובות שהפכו להיות מיוחדות. חברה טובה במיוחד ספציפית, שהיא נהיה טבעונית, כי גם... היא נהייתה טבעונית והתחילה פשוט לסנוב לאדם. יש קבוצה שקוראות שאנשים צריכים להתאבד, אנשים צריכים... אנחנו משעבדים, אנחנו גזע משעבד בעולם, אנחנו רוצחים בעלי חיים, אנחנו צריכים למות, כאילו אנחנו צריכים להביא כל הילדים, לא זה, כי אנחנו משפידים את העולם. אני לא נוכח ברשתות חברתיות, אבל זה נשמע לי כמו מיעוט מטורף בקוטן שלו. אבל זה מיעוט מאוד קולני. זה גם מה שאפשר להגיד על פמיניסטיות, שהן רוצות לסרס גברים ולרצוח את כל הגברים. אני חושבת שזה לא אותו דבר. אני חושבת שזה לא אותו דבר, אני פשוט חוויתי את זה כחברה אישית. במפגש שלי עם אנשים טבעוניים, שכאילו כשאני נהייתי טבעונית גם הרבה אחרי זה, אני חושבת שזה היה לסיפוח יבא. גם פגשתי את זה ממש הרבה, גם זה לא רק בטבעונות, זה קהילות אקולוגיות. מי צונקת? החיבור, גם באותו דבר, החיבור בין נניח לשמירה,
הקיימות. כאילו, גם הם עושים הרבה פעמים הפרדה בין חיות לבני אדם, שאני מתנגדת להפרדה הזאת, אגב, הוא בין הטבע לאדם. האדם לא רק משעבד את הטבע ורוצח, אבל האדם הוא חלק. אם הוא חלק, אז גם מה שמקיים אותו זה חלק, וזה השיח שאני נמצאת גם בהם. זה ממש לא מיעוט. אני חושבת שאולי חלקם לא אומרים בני אדם תתאבדו, אבל הסלידה מתוך ההיכרות שלהם עם השיעבוד של חיות ורצח, וכאילו אומרים, יש פה תעסיק כמו נאצים, כן? הם ככה מסתכלים על זה. בני אדם כמו נאצים, אנחנו עושים חלפה של חיות, אם חיות הם אותו דבר כמו בני אדם. ואז צריך כאילו למגר את האנשים, כאילו צריך... ממש כמו שאנחנו נגיד נאצים, אז יושב לנו בראש, אוקיי, זה בסדר שיתנו אותם. אז זאת חוויה רגשית שלא מעט אנשים. זאת אומרת, אני לא חושבת שזה מיעוט ספור. זה נושא אחר. זה לא, בעיניי, נגיד, זה שונה מהסיפור של הפמיניזם, כי אני חושבת שאין, שזאת המצאה החוויתית של גברים. אני חשבתי שה-269, קוראים לה, שהם הכי רדיקליים. אז טעיתי. 269? שם ראשון שלנו? כן. אני רוצה קבוצת קריאה קווירית. כן. לחבר קצת... כן, תודה שעשית את זה, אני שכחתי לגמרי. עניינים להטאבים. כן. במקרה או שלא במקרה, החתונה שלך עם אשתך, כן. הייתה אחת משתי חתונות טבעוניות יחידות שהייתי בהן, והשנייה גם כן הייתה חתונה של שתי נשים לסביות. כן. האם יש קשר בין נשים לטאביות לבין... הטבעונות הפמיניסטית הזאת. הפמיניזם הטבעוני. איך, לא יודע, אני לא יודע לנסח את השאלה. האם זה לא מקרה ששתי החתונות הטבעוניות שהיית בהן היו של לסביות? אני לא חושבת. כאילו, אני לא יודעת מה הסטטיסטיקה, אבל אני כן יודעת שבקבוצה ששמה בישראל לסביות מבשלות ביחד, הרוב המכריע של המתכונים הם טבעוניים. ואני מניחה שזה עוד איזשהו אספקט של הצטלבות בין דיכויים, ואני כן אשים באיזושהי כוכבית את אותה יוטופיה נשית שנוסחה ב-1915, שזו הסיבה שאמרתי שאני שמחה שאתה מזכיר לי, כי אני חושבת שזו העבודה הכי ארוכה שעשיתי בצורה כל כך מקובעת עם הקטגוריה הזו, נשים וגברים, בטח בקבוצת הקריאה הקווירית, זה היה בהמשך בעצם לשיח, כן? זאת אומרת, השיח שמדבר על מקומן של נשים בתנועות לזכויות בעלי חיים, זה שמחבר אותנו לחמלה הנשית הזו וכן הלאה וכן הלאה. אני מניחה שלו ג'נדר קוויריות היו מתחתנות באותם מימדים כמו לסביות, אז גם שם היינו מוצאות חתונות טבעוניות. אני אומרת, לו היינו, כאילו אם זה היה, כן, זאת אומרת, בקיצור מה ש... מה זה? כן, בגלל זה אמרתי, שלו היו חתונות של ג'נדר קוויריות, כאילו יכול להיות שגם שם. כן, אז... אני חושבת פשוט שכשיש לך בנות שהן גם לסביות וגם פמיניסטיות, אז מראש יש שם איחוד מאבקים. נכון, זאת אומרת, זה גם איזשהו, לא יודעת אם יש מראש איחוד מאבקים, אבל הפוטנציאל... הפוטנציאל הוא נוכח יותר, לדעתי. זאת אומרת, הזהות הלסבית שלי לא מנותקת מהטבעונות שלי, והיא לא מנותקת מהפמיניזם שלי, והיא לא מנותקת מהזהות הנשית שלי, וכך גם מה שגלגל בסופו של דבר את my big fat vegan wedding, שאגב, אם אמרתי שהזהות שהכי מעוררת התנגדות טבעונית, בחיי של האנשים כבר לא היה אכפת שאנחנו שתי נשים שמתחתנות, אבל ממש הפריע להם שזה יהיה טבעוני. ממש. טוב, אני אעצור בדרך כי הוא לאכול שווארמה, יפריע לך אם אני אבוא עם סנדוויץ', כבר זהו, לא היה... שיהיה לכם בכיף, כן, אבל תביאו בשר, אני לא מבין מה הקטע, לפחות שיהיה כאילו דגים. זו הייתה השאלה שבאה וחזרה על עצמה בצורה יותר נחרצת. ונראה לי שמובן מסוים... דרך טובה להסיח את הנושא. כן, זה היה אחלה, חוץ מזה שכבר לא יכולתי לשמוע יותר את הבדיחות הזה שיביאו כאילו שואה מבטיק, אבל כן, אין ספק שזה עשית תשומת לב שיכולה הייתה להיות מאוד אלימה, ולא קיבלנו. זה נהיה מין איזשהו קוריוז והתבטחות. אני רוצה להציע קישור מדאיג בין הדברים האלה ולא קישור משמח. בואו נחשוב רגע על המסעית של הטבעונות במצעד הגאווה, וזה קצת עולה גם מהחתונות הטבעוניות וכו'.
גם להטביות וגם טבעונות וגם פמיניזם הם מאבקים שמאוד קיבלו את תו ההכשר של החברה הליברלית, המעמד גבוה לבן וכולי, וזה עוד משהו שמחבר אותם. הם לא כולם נובעים מחברה, למשל, יש כמובן פמיניזם שמודע למעמד, אבל כן השיח הדומיננטי בכל שלושת הדברים האלה, להט"ביות ופמיניזם וטבעונות, הוא מאוד מנוחס בישראל, למשל, להצגת ישראל כמדינה נאורה, כן. הדבר הזה. ואנחנו רצות לשתף עם זה פעולה בכל אחד מהקטגוריות האלה, וזה גם כן, אנחנו מאוד אוהבות להיות בירת, כאילו תל אביב מאוד אוהבת להיות בירת הטבעונות של המזרח התיכון, בירת הטבעונות של whatever, וגם בירת הגייז. וזה לא מעניין אף אחד שצריכת המוצרים מהחי בכל המדינות שסובבות את ישראל קטנה בחצי, קטנה בחצי מזו שבישראל. כלומר, המדינות, ירדן, סוריה, לבנון ומצרים, הצריכה של מזון מהחי שם היא בערך חצי לנפש מאשר בישראל. ועדיין תל אביב נחשבת גן עדן טבעוני. כן. זה, אני חושב כבר שיש... אז אנחנו צריכים יותר, אתה אומר, מהשכנים. יותר בשר. פי שתיים יותר מהשכנים. והעניין הוא ש... אני חושבת שזה עניין של... אנחנו מזהים טבעונות עם מאבק למען בעלי חיים. אגב, גם במצגת, לאורך כל המצגת, המילים האלה התחלפו, לפעמים אמרת מאבק למען בעלי חיים, לפעמים טבעונות, אבל דווקא מתוך הסקירה ההיסטורית של המצגת, עולה מאוד מאוד חזק שזה לא אותו דבר, שלמשל בהתחלה זה לא היה בהקשר היסטורי אחר. ובאותה צורה, בהקשר חברתי וכלכלי אחר, כמו למשל בירדן, צורכים הרבה הרבה פחות מוצרים מהחי, אבל לא שמים על זה תווית ויגן פרנדלי, נכון? ואין מסעדה טבעונית, פשוט יש מסעדה שמוכרים בה אוכל והוא במקרה טבעוני, אבל אף אחד כאילו לא קורא לו טבעוני, אז זה לא נתפס כגן עדן טבעוני של שום דבר, כי אנחנו מזהים בין טובת בעלי החיים וטבעונות, וזה לא אותו דבר. כן. חייבים כאילו להבין שזה שני דברים. כן, טבעוני זה לדרה במקום שהוא רווי בשר. רווי במה? טבעוני זה סימן שאתה חי במדינה... רווי במה? שיש לה מבנה כלכלי... בשר. אז זה מסומס? כן. וטבעונות היא תגובה למשק מתועס. במקומות שהמשקים המתועסים הם לא כל כך מפוצים, אין טבעונות, וטוב שכך. הלוואי שרוב המדינות היו. אבל מה באמת עם בריאותנו, עם הבריאות? זאת אומרת, חלק גדול מהטבעונות זה גם תחת השם של הבריאות. מי שמכיר את הספר בישול של בני סיידה, זה הכל, הוא שוייך, יודעים על מי אני מדברת? כן, של מייקל גרגל. אני בני סיידה, זה התנ"ך שלי. לא, זה אחד שהיה, כל זה שלו היה בישול של בשר בסיר של חמאה. כן. ודומה לאורי שביט, כן. עכשיו, בספר שלו אין בכלל תחליפים, אוקיי? אין תחליף, אין, אני לא חושבת שיש מתכון אחד עם טופו אפילו. לא, אוקיי. אז עוד יותר אפילו, לא רק שאני עושה את זה וכל אלה. זה אך ורק קטניות וכל זה, זה מעניין וזה תחת השם של הבריאות. כן. אבל זה חלק מטרנד שהוא יחסית מאוחר. בשנים האחרונות, בפעילות האקטיביסטית של הטבעונים, התחילו לשים דגש מאוד גדול על בריאות, כי הבינו שזה דבר שמוכר, והוא יעיל בלשכנע אנשים. ואז גם, את יודעת, זה דרך המערכת הרפואה. אבל את מתארת את זה כאינסטרומנט, ככלי. כי זה כלי. אבל אני חושבת שיש גם את הזרש ואלה שזה אחד לאחד. בלי קשר לזכויות בעלי חיים, כדי לדאוג לאנשים, כדאי לא לאכול. כן. זה לא רק... כאילו סוג של דיאטה, כמו פלאו, כמו כל הדברים. וביל קלינטון בזמנו, אחרי שהוא חטף התקפי לב, אז דיברו על התזונה הטבעונית, שעכשיו הוא ירד מאוד במשקל, והוא הרבה יותר בריא, והעורקים שלו נפתחו, וזה היה נטו... קלינטון, כן, ביל קלינטון. אם תיכנסו לקבוצות טבעוניות, אז אפשר לראות שכל פעם כשיש איזה בודי בילדר טבעוני חדש, לא מפסיקים להראות כתבות וראיונות איתו, וזה ממש, כל שבוע כמעט יש את בודי בילדר. אני יודעת שהטבעונים האידיאולוגיים עושים את זה, אבל אני אומרת שבלי קשר. לא, אני יודעת שבלי קשר, מה שאני אומרת שהטבעונים האידיאולוגיים משתמשים בזה. כן. אני מזכיר את זה, תחזרת שאני אמרת שאני מזכירית מה ש... לא, לא משתמשים. ההרצאה שעשיתי על המחומות הטבעוניות, שלהראות כאילו גם התפיסה, כאילו הסיפור של להאמין,
שהליברליזם הוא מקדם פמיניזם, וליברליזם מקדם, כי ממש משתמשים בזה גם להט"ביות וגם טבעונות, להראות שזה, הם אחד הדברים היפים, שאני לא זוכרת שמראיתי את זה בסוף, מי שהייתה, שאחד הדברים האחרונים שגיליתי עליהם, כאילו לחומות הקורדיות, שהמאבק שלהם הוא משחרר מעמדי, עם המילות קואופרטיביות וסוציאליזם, שחרור לאומי של הזהות הקורדית ושחרור מגדרי. ובסוף, כאילו רואים שבעצם כל הלוחמות והלוחמים הקורדים רואים על התמונות שלהם בטבע, הם מעלים המון פוסטים בטבע עם חיות שהם ממש חלק מהם, כאילו זה משהו ממש הזוי, כאילו פשוט רואים שהם ממש מחוברים לחיות. עכשיו, אני לא יודעת אם הם טבעונים, זה באמת היא מעניינת, אני מניחה שלא בדיוק, אבל בטח יש שם יחס מאוד מאוד אחר לחיות, ושמתחבר לי כאילו על זה שזה לא אורך, שדווקא הרדיקליות הכי עמוקה של חיבור הדיכויים היא דווקא במקומות שבו זה לא הליברליזם, שהליברליזם לא שולט. שמאוד קשה לחבר בין הדיכויים האלה כשיש ליברליזם אחד, כל אחד כזה, כאילו, ברגע שמגיע לשיח הכלכלי, אז ברגע הכל מתאפס, כאילו, תנו לי את החופש שלי לעשות מה שאני רוצה לסתם, זה הזכיר לי, שזה מעניין. זה ביטוי מקביל למשל לפינקווש לעניין הדיכויים. גרין? אבל גרין זה לא גרין. זה פינק ווש סביבה, והוא למעשה הווש הראשון. עוד לפני שהיה פינק ווש. היה גרין ווש. אנחנו לקחנו את הווש משהו. יש שקורות לזה. לא, צריך את המטבע לשון המתאים. את הווש המתאים. איזה משחק שאפשר לשחק בו שעות. איזה ווש הפעם, כי מה? מה שמעניין זה אם אנחנו יכולות להמציא את הווש הבא. אם אנחנו יכולות מה? להמציא את הווש הבא. להמציא אותו. כן, כאילו להכיל את המפלצת הליברלית באמנה הבאה שלה, כאילו מה זה יהיה. אז להיות טרוליות, כאילו. אוקיי. עכשיו זה טבעונות, מה? אולי זה מה שנעשה במפגש האחרון לשנה. נזמום את הראש הבא. יש הרבה דיונים במקביל, אם מסבירה לו מה זה פינקווש. האם זה אומר משהו בעצם, שאנחנו בשלב ה-small talks, כאילו לא small, הטוקס, אפשר כאילו? small זה טוב. אז רק נסיים באופן רשמי את ה... אני אגיד בקצרה בהמשך למה שיוסי אמרה, ובצדק, שהייתה פה, היה פה מעבר שלא דובר בין זכויות בעלי חיים לטבעונות ובין זכויות נשים ופמיניזם. בהקשר הזה אני הולכת פה עם השיח, כשנחפש בקבוצות טבעוניות טבעונות, כשנחפש בקבוצות פמיניסטיות טבעונות ונמצא ויכוחים, הוויכוחים לא יהיו נטו על האם אני צורכת או לא צורכת מוצרים מן החי. זו הרבה פעמים תהיה איזושהי תפיסת עולם רחבה יותר, שכוללת יחס גם לניסויים בבעלי חיים. כמובן שלצרוך את גופם של בעלי חיים גם מחוץ לתעשיית המזון, ואפשר לראות איזשהו מעבר שמעניין מאוד בהמשך להערה שלך לחשוב על כמה מוקדים הוא נשען, כי אני חושבת שיש פה כמה וכמה, אבל הוא קרה. זאת אומרת, בשיח המערבי, כשאנחנו מתווכחות, אנחנו מתווכחות עכשיו על פמיניזם ועל טבעונות, ובעבר התווכחנו על זכויות נשים וזכויות בעלי חיים, יחד או לא יחד, אז זה איזשהו משהו שקרה, ואני מזכירה שכל הדיון פה התרכז בארצות הברית ובאנגליה, וכמובן, מיקה, שזה, כאילו בהמשך למה שאמרת, מיקה, זה שזה לא משקף את מה שקורה בכל העולם, בכלל, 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 אבל כן איזושהי נגיעה למה שקורה עכשיו בחלק הזה במערב. ומעבר לכך, final words, אין לי יותר מדי, השתמשתי בהמון מילים היום כבר, אז תודה רבה שבאתן. תודה רבה. ונתראה בשבוע הבא. ושבוע, לא שבועיים, המפגש האחרון של קבוצת הקריאה לשנה הזו.